למה חשוב להיות חלק מצוות מגובש? אז קודם כל, ברגע שאנחנו עובדים עם אנשים שכיף לנו להיות איתם, באופן אוטומטי אנחנו מגיעים בבוקר לעבודה עם חיוך. האווירה בחברה מאוד חשובה, זה משפיע ישירות על התפוקות שלנו. אנחנו עובדים יותר טוב כשאנחנו נהנים וכיף לנו. כולם מאמרים על האמת. חשוב מאוד לבקש מהעובדים לפני המפגש לחשוב על שני סיפורים, שאחד מהם זה סיפור אמיתי, ואחד מהם זה סיפור שקר. זה לא חייב להיות משהו ארוך, זה יכול להיות משהו קליל, איזה מידע על אותו בן אדם, משהו מההווה, העיקר שאנשים לא יודעים עליו. סיפור ראשון, סיפור שני, מנחה המשחק מכין מבעוד מועד ז'יטונים, כן, כמו בקזינו. אני שמה בדרך כלל 10, כמו שאתם רואים, הכנסתי לכאן מטבעות שוקולד. כל אחד מקבל שקית עם ז'יטונים, ואז מתחילים את הסבב. החבר הראשון מספר את השני סיפורים שלו, ואז האנשים מאמרים. אני חושבת שהאמת, הסיפור האמת הוא הסיפור הראשון, אני בעצם מחליטה כמה לאמר, אני שמה 2, 3, כמה שאני רוצה. בסוף הסבב אנחנו מגלים איזה סיפור נכון, ואז הדילר מתחיל לתת את הכסף. מי שטעה הפסיד את הכסף, הדילר לוקח חזרה את המטבעות, אבל אם הוא צדק, מכפילים לו את האימור שלו. אתם לא מבינים מה הולך שם. אנשים מופתעים ממה הם מגלים על האנשים שהם עובדים איתם. מה, ברוך, אתה היית בכלל חרדי במאה שערים? איזה קטע.